סתם! ג'וק! ג'וק! בוא תרוג אותו! תרוג אותו! תדרוך אליו! חויים שלי בול! איזה חתני! מה חתני? מה זה? מה מעין מה לאכול? לא הכנתי משהו מיוחד. אבל אם אתה רוצה שאני אוכל ללמוד בחצר נצר, בשעה 6 מתחיל, בוא נשים לנו ווייז, נראה כמה זמן זה. לדעתי עניין של... או, 23 דקות בול, מאמי. יש פקקים, אז בוא נצא, חבל על הזמן. מה נצא לדרך? מה חצר נצר? איזה טעימות? מאמי! בטח, מאמי שלי. מה בטח? אני מסכימה. מה מסכימה? אני מסכימה, מאמי. אני רוצה לספר לכולם, אני לא מבינה. מה מסכימה? מה בטח? מה היא רוצה? מאמי. מה קרה לך במצח? נפלתי באמון. וואי, ליה, מה זה? איזה בומבה. כואב. לא נורא, מאמי, לא נורא. מה לא נורא? איזה נפיחות. עד החתונה זה יעבור. מה עד החתונה? יש לי הופעה בעוד יומיים, עד החתונה. יש להם אחר יום פנוי בחוות רונית. אני אבטל את ההופעה. מאמי, אפשר אולי עוגה ליד ה... תשכן זה? וואו, כאלה רב, תשמע פעם, זה מה?